בואו אנחנו נתחיל בעזרת השם. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן, זית, זך, קטית למאור, להעלות נר תמיד. אומר אור החיים הקדוש, ואתה תצווה, צריך לדעת למה הוא צריך לומר ואתה, אחר שאמו היה מדבר. מה זה ואתה? הוא פה, מה אני צריך להגיד לו ואתה? הוא מדבר עם משה רבינו, למה צריך להגיד ואתה? למען האמת, אם אנחנו נסביר שהקדוש ברוך הוא רצה להעלים את שמו של משה מהפרשה, כמו שהוא אמר, ואם עין מחנינה, אז הקדוש ברוך הוא מחה אותו בפרשה הזאת, אז בעצם אין דרך אחרת שיכול לפנות אליו. איך יכתוב? וידבר השם מה? אתה מבין? צריך לפתוח באיזושהי צורה, אז הוא פותח בוועתה תצווה. מה יכול לכתוב ולפתוח את הפסוק? תצווה את בני ישראל. צריך איזשהו אדם נשו שאליו אני פונה. אז צריך לדעת ואתה. אבל אור החיים הקדוש אומר בצד לשון הדקדוק, למה ואתה? הרי אמו היה מדבר. ועוד למה אמר תצווה ולא צו? כמו שהרבה פעמים ראינו, זה לשון קצר יותר, תכף בהמשך הוא יסביר לנו מה ההבדל בין צו לתצווה. לשון קצר יותר, צו את בני ישראל. למה אמר לשון תצווה? עוד למה אמר לשון ציווי? דהיינו, למה לא תאמר לבני ישראל, אמור לבני ישראל? זה גם ביטוי שמופיע הרבה פעמים בתורה. למה תצווה? תצווה משמע משהו הרבה יותר חזק. רבותינו זל אמרו בזה דרשות, מהם אמרו אין צו אלא זירוז לצד שיש חסרון כיס. זל אומרים צו, תבינו שזה כמו מה שנקרא בצהל, יש ביטוי שנקרא בפקודה. אז צו זה פקודה, זה הוראה, זה חיוב, זה לא אמירה. אמירה אמרנו פעם זה לשון רכה, גם דיבור אפילו זה לשון יותר קשה, דבר לבני ישראל ואמרת עליהם וכולי, זה גם עדיין לא בתוקף של צו. צו זה זירוז, צו 8, זה מזרזים אותו להתגייס, נכון? צו זה זירוז. אז עכשיו מסביר ככה, הוא אומר, כאשר מדובר במצבים שבהם בן אדם צריך להוציא ממון מהכיס, אז שמה אדם צריך זירוז. אתם יודעים שאנשים נטולי אידיאולוגיה, בדרך כלל 200 נזכרים באידיאולוגיות שיש להם או שאין להם, זה כשמגיעים לכסף. לא, לבן אדם הזה באופן עקרוני אני לא נותן. פתאום נזכר שיש לו עקרונות, אתה מבין? בשום דבר אחר אין לו עקרונות. רק שצריך שלם, זה לא עניין של הכסף, תאמין לי, אני הייתי נותן גם 200 שקל. אבל באופן עקרוני אני לא נותן, אתה מבין? עיקרון יש לו כללים בחיים ועקרונות, וזה לא, ממש לא עניין של הכסף. אתה מבין, זה כמו שפעם הוא היה בא אחד לרב בבריסק, ולבי זין שם, והתחיל לבכות, ולספר איך מישהו עבד עליו, ורימה אותו, וגזל ממנו, והצליח להוציא ממנו, ממש בעורמה הצליח להוציא ממנו את הכסף, הוא היה כזה פטי, והסכים לשלם לו, ואחרי זה התברר לו שהוא נפל, וכיסו, מה זה היה ממרר בבכי. הרב בבריסק ראה את המצב הקשה שלו, והתחיל לערוך איזושהי מקבית לעזור לו, זה סוחר שבא לקנות דברים, ובלי זה נשבר מטה לחמו, התחיל לעזור לו. אז הוא באמת אסף איזה סכום כסף מכמה וכמה אנשים ונתן לו. אחרי כמה זמן שהוא קצת נרגע, הוא קלט שהוא עומד במצב לא כל כך נעים, אתה מבין? התחיל לבכות וזה על כסף וזה מה, כאילו אחרו, בסדר, אז על 3,000 שקל רימו אותך, מה אתה, כמה זה בוכה ועשית כזה רעש, התחיל להרגיש לא נעים. אז הוא אומר לרב, שמע, כבוד הרב, זה לא הכסף, זה לא מה שהפריע לי, מה שהפריע לי זה הביזיון, איך אני הייתי כזה טמבל, איך הצליחו לעבוד עליי, הייתי כזה שוטה. אמר לו הרב, זה הבעיה, אז בוא תחזיר את הכסף, בוא אנחנו מהבייס דין, אנחנו ניתן לך מכתב שאתה לא שוטה, אתה חכם, אתה פיקח, ניתן לך מכתב. אמר, כבוד הרב, על הכסף, אבל הכסף, מה עם הכסף, אתה מבין? הכסף, זה בתכלס, זה מה שמדבר מגרונו של האדם, כל השאר זה סיפורים שהבן אדם מספר, אבל בתכלס, הכסף, זה הנקודה. אז פה יש דבר שיש חסרון כיס. הגמרא אומרת שכסף זה אחד מהדברים שנפשו של אדם מחמדתם. תראה כמה קשה לבן אדם להיפרד מכסף. בן אדם את הכסף שם כאן, או בכיס מאחורה, צמוד אליו. אפילו את אשתו לא לוקח כל כך צמוד. את הכסף זה מה שבטוח, הוא לא לוקח סיכונים, זה צמוד אליו. אז פה צריך זירוז. כשאתה צריך להוציא עם בן אדם כסף צריך זירוז, צריך צו. כתוב שם הכסף, למה הכסף נקרא כסף? כי בן אדם כוסף אליו. בן אדם כל הזמן, מה זה נחשף? נחשפה נפשי. בן אדם נחשף אל הממון, נחשף אל הכסף, לכן הוא גם קרוי כסף. זוזים, הם נקראים זוזים כי הם זזים כל הזמן מיד ליד. אז אומר האור החיים הקדוש, ואולי, כי לצד שהדבר אינו מן המוסר לצוות השם שידליקו נרות בבית השם,
אשר ממנו תצא אורה. אשר על כן אמר למשה, כי מצווה זו לא יומרנה לישראל על פי השם, אלא הוא יצווה, פירוש מפי עצמו, שינהגו כבוד זה להביא שמן להדליק. ולזה אמר, ואתה, פירוש מלבד מה שציוויתיך, חושף אתה לצוותם על זה. אומר החיים הקדוש ברוך הוא נפלא מאוד. הרי הגמרא כבר שואלת, וכי לאורה הוא צריך? הרי כל 40 שנה לא הלכו ישראל אלו לאורו של הבורא. אז הקדוש ברוך הוא צריך שנדליק לו מנורה? אומר האור חיים, לפי זה יוצא, שבעצם אם הקדוש ברוך הוא היה פונה לעם ישראל והוא אומר, תדליקו לי, כביכול יש פה פחיתות כבוד כלפי השכינה. דהיינו, כביכול הוא מבקש, הוא צריך, כביכול הוא צריך לאותו אור. וכמו שאמרנו, הרי זה לא שייך אצל הבורא. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אני רוצה שהציווי הזה יבוא ממך. לכן, אל תבוא להם ותגיד, בורא עולם ביקש שתדליקו לו מנורה. לא, אלא אני מבקש שנדליק מנורה בבית השם. לכן בא הקדוש ברוך הוא למשה, אומר לו, מצד כבוד השכינה אתה תצווה. אתה תצווה, דהיינו, שהדבר ייראה כאילו נובע ממך, ולא כביכול נובע מהשכינה, שאז יכול להתפרש בצורה לא מכונה. פשוט, אבל העם, כשהם שומעים ממשה, הם שומעים ציווי כביכול זה בא ממשה. בוא נסביר, בוא ניתן דוגמה. לא בהכרח שזה בא מהאמת השם. יכול להיות מאוד שמשה ציווה אותם ואומר להם, זה דבר שראוי נעשה לכבוד השם. היינו מצידנו, ראוי שנעשה לכבוד השם שנדליק את המנורה. יכול להיות שהמנורה הייתה מאת השם, כמו שכתוב, אבל ההדלקה, ויקחו אליך שמן, זית, זך, קטית, למאור, זה בא מצד משה. תהיינו כך שיראו הדברים ביחס לעם. זה כמו שבן אדם, אני יודע מה, זקוק, זה דוגמה גסה, כי לא מתאימה למציאות, אבל רק לסבר את האוזן, זה כמו שבן אדם זקוק לאיזושהי עזרה, והוא בא ומבקש עם מישהו שיעשה בשבילו מגביד. רק הוא אומר לו, אל תזכיר את השם שלי. אל תגיד, רובן הוא נזקק, הוא ביקש שיתרמו לו. אלא תציג את זה כאילו אתה מרצונך הטוב באת לעשות מגבית בשבילי, כאילו אתה התנדבת בשביל זה. כי אז היא יותר מכובד מאשר כביכול ההוא בא לבקש שיתנו לו כסף. אז הוא אומר, גם פה להבדיל לפי הבדלות, הקדוש ברוך הוא רוצה שידליקו את המנורה. ויש איזה סודות עצומים העניין של המנורה. זה לא, אז שלום כביכול לאורה הוא צריך. אבל כדי שזה לא יתפרש בצורה כזאת, אז אתה תצווה. זה יעבור כביכול מצדך. בוא נראה לך, תגיד את זה גם בפרשה הפוך, שמה זה בדיוק הפוך. כי שמה כתוב, ויקחו לי תרומה. הקדוש ברוך הוא בא בצורה ברורה, אומר, תגיד להם שיביאו לי תרומה. ויקחו לי תרומה, שיביאו בשבילי תרומה. תבין, שמה זה הפוך. אצלנו, זה לא מובן, כי הוא בא לאבא ואומר, בא למשה ואומר לו, אתה תצווה, כאילו זה יצא ממך. מה העניין? אבל הוא משגר את זה בפיו ואומר, אתה תצווה. בדיוק כך, זה מה שהוא אומר. לזה אמר ואתה פירוש מלמד מה שציוויתיך, חוץ ממה שאני מצווה אותך, תצווה אותה אתה, כאילו כביכול שזה בא ונובע ממך. אתה מבין? לכן זה ואתה תצווה, לכן גם וב. מה זה וב? דהיינו, אני מצווה אותך, ואני מצווה אותך גם לצוות אותם. אז לכן, חוץ ממה שאני מצווה אותך, וב, וגם אתה תצווה אותם. אתה מבין? שכביכול זה יבוא ממך. שזה לא יתפרש כשכביכול הקדוש ברוך הוא זקוק לאורה של המנורה. ודקדק לומר תצווה ולא תדבר, להצדיק דברנו אלה, שיזרזם הוא על הדבר. שאם אמר תדבר, יהיה נשמע כי ידבר דברי השם, כסדר הרגיל לדבר, מבלי צורך הזירוז. ולזה לא אמר צו, שאז יהיה נשמע שיומר, כי השם אמר אליו לצוות, אלא תצווה פירוש מעצמך. ולא יראה בעיניך כי מצווה זו קלה היא, כיוון שאינה אלא מפי משה. לא כן הוא, שאין זה אלא משום דרך כבוד לאל עליון. אבל המצווה הרי אנו רואים כי השם אמר אליו שיצווה. אומר לפי זה יבואר, למה לא כתוב אתה תדבר אל בני ישראל, למה תצווה? כי ברגע שכתוב תדבר, אז אנחנו מכירים את הביטוי תדבר מעוד הרבה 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 ציוויים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ותמיד שכתוב תדבר זה דבר שנובע ממשה שבא מאת השם. לכן הוא בא ואומר לו, לא, אני רוצה שאתה תצווה, שפה זה ישתמע שזה יצא ממך. לכן זה שונה מכל שאר המקומות שבהם אתה מדבר כצינור שמעביר את הצו האלוקי, אלא פה אתה מדבר כביכול מצווה את זה מעצמך, ולכן גם הוא אומר כתוב תצווה. כן, זאת אומרת, לא, בפועל אתה צריך להבין שאין פה השתנות מהצווים הקודמים, כי תמיד זה בא מאת השם ומשה מעביר לעם.
רק שפה הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני רוצה שכשאתה תעביר לעם, שישתמע באוזני העם כאילו זה יצא ממך. זה לא שונה מכל המצבים האחרים, שתמיד זה מעט השם שהוא המקור אל משה. ומשה מעביר את ההוראות לעם. רק פה הוא אומר לו, אני מבקר כשתעביר את ההוראות לעם, שהעם יבינו כביכול זה ממך. וזה זה השתנה. באותם מילים, באותם... כן, לכן הוא אומר לו, תצווה. לכן הוא גם לא אומר לו, צו את בני ישראל. צו את בני ישראל, אומר אורך חיים הקדוש, היה משתמע מזה, כביכול, שיהיה, שהשם אמר אליי לצוות. אבל הוא אומר לו, אתה תצווה, תצווה הכוונה, כביכול זה מתחיל ממך. כביכול זה יוצא ממך. הוא אומר, אז אם ככה, יגיד בן אדם, אז אם ככה, זה ממשה. אם זה ממשה, יאמר בן אדם, אז יכולה, זה לא איזה מצווה גדולה, הדלקת המנורה, כי זה יצא ממשה. אומר אורחיים הקדוש, לא, לכם באה התורה ואומרת לנו שדע לך, אני כביכול מגלה לך, אומרת התורה, שהציווי מקורו מעת השם. רק שאמרתי לו, שיאמר לבני ישראל, אמרתי לו שיגיד את זה כביכול בשמו הפרטי ולא בשם השם. אבל באמת זה מעת השם, לכן הוא אומר, לא יראה בעיניך שזאת מצווה קלה. אבל המצווה הרי אנו רואים כי השם אמר אליו שיצווה. ואולי, כי לזה אמר ויקחו אליך פירוש למה שאתה בדעתך תצווה. לכן הוא אמר, ויקחו אליך. למה ויקחו אליך שמן זית זך? למה לא ויקחו שמן זית זך? או ויביאו שמן זית זך? כי אם הם מביאים לצד ציווי השם, אז הם מביאים למשכן, כביכול לבית השם. אבל אם אני אומר, ויקחו אליך, זאת אומרת, אני ביקשתי את העניין. אני זה שהעליתי כביכול את הרעיון, אז מביאים אליי, משה, זה רעיון שלך, אנחנו מביאים אליך את השמן זית זך, כי כביכול הכל מתחיל ממך. זה ראיה והוכחה על פירוש אורחיים הקדוש, שהיה פה עניין שזה ייראה כאילו זה בא ממשה ולא מעט השם. לא, הוא אומר מסיבה אחרת. לא מצד שהוא רצה שהעם יעריכו את משה, או ש... יקבלו את דברי משה, לא מצד זה. זה כבר, עברנו מזמן את הקטע הזה, כאשר הקדוש ברוך הוא אמר לו, וגם בך יאמינו לעולם, כאשר משה קרא להם את הים, ומשה הוריד את הלוחות, זה כבר העם מאמינים במשה ללא סייג. חוץ מהעניין של קורח, כן, שחלק על משה, אבל שאר העם הרי הם מאמינים במשה. רק המטרה היא פה שכביכול לא ישתמע שהשם נזדקק לאורה. אתה מבין? כביכול לא משתמע, שזה כביכול פחיתות כבוד כלפי מעלה. אלא מה, תגיד, תבקש, כאילו זה אתה מציע את הדבר, כאילו זה בא מצדך, אתה מבין? עוד ירצה, לצד שציווה השם כל מעשה המשכן וענייניו לנוכח, שיראה שמצווה לו שיעשה הוא כל הנדבר אליו, ויביא כל הנדבה אל המשכן, לצד התלהבותו בעבודת השם, גם יעשה מלאכת המשכן בעבודתו. וזה אמר אליו, ואתה תצווה. פירוש מה שיש לך מהיתרון על כל ישראל, אינו אלא מה שתצווה אותם לבד. לזה אמר תיבת ואתה. ותוספת הוו, לצד שיש עושין לבד משה, וידויה גם כן אומרות תצווה ולא אמר צו. אורחי בקדוש פה עכשיו מביא פירוש אחר לגמרי, פירוש שונה לחלוטין. כל הציוויים שכתובים לאל, הם ציוויים שכביכול נאמרו למשה. לדוגמה, ועשית בדי עצי שיטים, וציפית אותם זהב, והבאת את הבדים, וכו', ויצקת לו ארבע טבעות, ונתת על ארבע פעמותיו, ועשה קירוב אחד מקצה מזה, וכו', ועשית שולחן עצי שיטים. מי זה? מי זה הוועשית הזה? ועשית את הבדים עצי שיטים, ציפית אותם זהב, ניסה בהם את השולחן, ועשית מנורת זהב טהור. מי זה הוועשית הזה? כל החכמים, כל האלה שנתה בהם רוב החוכמה. יפה. ומה אבל פשוטו של מקרא שאני קורא ועשית? אז הוא אומר, אור החיים הקדוש, לצד שציווה השם כל מעשה המשכן וענייניו לנוכח, ועשית, תעשה, אתה, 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 אתה. משתמע מזה כביכול. אני עומד מולך. לא, כביכול, שמצווה לו שיעשה הוא כל הנדבר אליו. דהיינו, מי עושה את הכל? משה, ככה יכול להיות מובן בטעות. בו בזמן שזה ודאי לא נכון, כי הרי הוא אמר לו, ציוויתי, רוח מילאתי, רוח חוכמה, או ליאב, ונחי שמח, למטה דם, וכו'. זאת אומרת, יש חכמים, יש אנשים שעושים, יש את הנשים שטבעו את העיזים וכולי. זאת אומרת, משה רבינו היה פה מה שנקרא מפקד על, הוא לא היה העושה באופן עצמאי, נכון? הוא אמנם הקים את המשכן בפועל, עצם ההקמה שלו, אבל את כל שאר המלאכות עשו אומנים שהיו מומחים גדולים בעניין. אז לצד שציווה השם כל מעשה המשכן וענייניו לנוכח, הוא מדבר איתו באופן אישי, אתה תעשה. שיראה שמצווה לו שיעשה הוא את כל הנדבר אליו. אז משה כביכול צריך לעשות הוא את הכל ולהביא את כל הנדבה
ואולי עובר איש הזה גם סברה, לצד התלהבותו בעבודת השם, גם יעשה מלאכת המשכן בעבודתו, אולי דווקא פונים למשה, כי משה כולו רוח להבה לעבודת השם. אז אולי כביכול הציווי אליו באופן ישיר? לזה אמר אליו ואתה תצווה. פירוש, מה שיש לך, מה היתרון על כל ישראל? אתה יודע, במה אתה שונה מכולם? איזה יתרון יש לך? היתרון שלך הוא עליהם שאתה הוא המצווה והם המקבלים את הפקודות. אבל שלא תחשוב שאתה עושה. מה אתה? אתה רק מצווה. זה המעלה שלך עליהם. בנתינת ההוראות והפקודות, אתה מנהל העבודה, מה שנקרא. אבל שלא תחשוב שאני מחר ועשית, תלך, אתה מצווה באופן אישי לעשות. ותוספת הוו, לצד שיש, עושים לבד משה. מה זה? ואתה תצווה. אתה תצווה, והם יעשו. לכן, זה בא בתוספת וו. כי יש כאלה שעושים עוד חוץ ממשה, אז זה וו. וו לומר, הם יעשו ואתה תצווה. ודויה גם כן אומרות, תצווה ולא אמר צו. כמו שהסברנו לאל, שתצווה, הכוונה היא הוראה שהשם נותן לו לצוות את האחרים. עוד ירמוז, לצד כי הגיע הזמן תת הכהונה לאהרון. ברר השם למשה המלכות והמליכו על ישראל. כידוע שמשה רבינו איבד את הכהונה. משה רבינו יצא כהן מלך ונביא. ומשה רבינו איבד, דהיינו, יצא שלושה כתרים. כתר כהונה, כתר מלכות וכתר תורה. והיה לו כתר מלכות, היה לו כתר תורה, ואת כתר הכהונה הוא איבד. זה ברגע שהוא היה צריך לחזור לציפורה. לא. הוא אמר לו... הקדוש, אבל איך הוא גירש אותה? לזה, אני קורא נסות אותה, כדרי, שאולי תזור לך. לא, איך הוא גירש? איך הוא החזיר אותה? איך הוא החזיר אותה? אז באותו רגע, הקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא את הכהונה, אתה מעביר את זה לכל ה... למה, אבל... אם הוא היה נשאר כהן, לא יכול להחזיר את זה... אמת. למה, אבל אני שואל למה הוא איבד את הכהונה? זאת אומרת, הפריע לו לחזור לציפורה, כאילו זה מה שהייתה הנקודה? היה חלוקת תפקידים. אבל למה, אנחנו אומרים איבד, זאת אומרת שזה סוג של עונש. איבד זה סוג של עונש. ודאי שכן. אם אני זוכה בלב. אם אתה, אם תגיד לי. אני לא יכול לזכות בכל החבילה. למה לא? אתה כתוב שזה היה מגיע? לא. אם אני אומר איבד, זאת אומרת שזה היה שלו. נכון? כשאני אומר זה היה שלך, איבדת את זה. אתה יכול להגיד לי זה מגיע לארון, אבל השם לא ייתן לארון משהו שהוא נלקח ממישהו אחר. לכן חז"ל אומרים שהוא איבד את זה באותם שבעה ימים שהשם חיזר אחרי משה ואמר לו לך לגאול אותם, נכון? אומרים חז"ל, משה רבינו לא הסכים, אמר לו שלך מדיעת תשלח, אחרי זה אמר לו אהרון אחיך לוי יהיה נביאיך, דהיינו הוא גם יהיה הכהן שלך. כאן חשבון שאתה הפסדת את הכהונה עכשיו בזה שסירבת במשך שבוע ימים, אהרון יהיה גם הכהן. מה שאתה אומר זה באמת הסברנו אז, ככה חידה מסביר, למה בא יתרו כדי להשיב את ציפורה אשת משה? כתוב, וישמע יתרו את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, אשר הוציא את ישראל אשר הוציא השם את ישראל ממצרים. אז שואל אחידה, למה לגבי משה כתוב שעשה אלוקים למשה ולישראל עמו, ואחרי זה אשר הוציא השם י' כו' את ישראל ממצרים? מה השינוי? שם אחידה הסביר שיתרו שמע את כל אשר עשה אלוקים. מה זה אלוקים? דין או רחמים? דין, אלוקים זה דין. כל אשר עשה אלוקים למשה, מה שהשם דן את משה, מה הוא דן אותו? נטל ממנו את הכהונה, עשה בו דין, ולישראל עמו, ואחרי זה שרוצי השם י' כו' כברוב רחמיו, הוציא את ישראל ממצרים. ואז, ויקח יתרום את אשת משה אחר שילוחיה. מה הקישור של הפסוקים? כיוון שהשם עשה דין במשה. ומה גירש אותו מן הכהונה? נטל ממנו את הכהונה. לכן, המילה באה הפסוק הבא, ויקח יתרו את אשת משה אחר שילוחיה. אמר, הוא כבר לא כהן, אני יכול להחזיר לו את אשתו. כיוון שהיא גרושה, היא אסורה לכהן. ברגע שהוא שמע שעשה אלוקים, הוא לא גירש אותה. אחר שילוחיה. אחר שילוחיה, זה אומנם מחלוקת במדרש, יש אומרים שגירש אותה, יש אומרים שרק שבה לבית אביה, אבל המדרש אומר, מביא שילוחיה, שילוחין, אומרת הגמרא שילוחין, יש בה, פירושו, גירש אותה. אז אם ככה, על פי הערכה, שם הוא מתחשבן עם שני הפירושים, עם הפירוש שאומר גירש, עם הפירוש שאומר שלא גירש. הפירוש שאומר גירש, כך מסביר אחידה, שבעצם אחרי שהוא התגרשה, אז לכאורה אי אפשר להחזיר אותה, אבל אחרי שמשה רבינו כבר לא כהן, אז זה ניתן. אבל ברגע שהוא קיבל את זה, אז בבום זה אליו, מה שאלה עליך מעליך, אז הוא לא רגע, הוא כבר הפסיק להיות כאדם רגיל. זה ודאי, זה ודאי, הוא נהיה אדם מרומם,
הוא מקודש, וזה הסברנו שם, של נעליך, הנעליים ברמזות לגשמיות, הוא אמר לו, אתה צריך להתפשט מן הגשמיות, כיוון שאתה עומד לדבר עם השכינה. אמת, זה נכון. אבל למעשה, מתי הוא גירש את אשתו? זה היה בשלב שבו הוא רצה לחזור מיתרו, רצה לחזור בחזרה לארצו, אז הוא גירש, למצרים, כדי לגאול את ישראל, אז הוא גירש אותה. בואו נתקדם. עוד ירמוז הצד, כי הגיע זמן תת הכהונה לאהרון. אז עכשיו הגיע הזמן שאהרון צריך לקבל את הכהונה. מה זאת אומרת? כי כהונה זה משהו מעשי. זה עבודה בפועל. מהי הכהונה בפועל? זה עבודה בית המקדש, המשכן. כל עוד שלא היה משכן, אין מקום להגיד, אהרון עכשיו כהן. מה זה כהן? הוא כהן בפוטנציאל, אבל הוא בפועל... כן, אתה מבין? בפועל, רק שיבנה המשכן. אז הגיע הזמן תת הכהונה לאהרון, ברר השם למשה המלכות והמליכו על ישראל. והוא אומרו תצווה את בני ישראל על דרך אומרו ויצווה הוא השם לנגיד. מה זה נגיד? נגיד הכוונה שר, ממונה. והגם שבארץ יצרים אמר הכתוב ויצווה מל בני ישראל. ופרשנו שם שעשה מושלים בעם. אז בעצם אור החיים הקדוש שואל, אז אם תאמר, אם ככה מה יתחדש עכשיו? כבר אז כתוב שהשם ציווה אותם על בני ישראל, דהיינו שינהלו אותם, הוא ציווה אותם שהם יהיו הנגידים, הם יהיו המושלים, אז מה עכשיו אתה אומר לי, ואתה תצווה, אחרי שהקדוש ברוך הוא נותן את הכהונה לאהרון, הוא אומר למשה, אתה המלך, ולכן תצווה ותור מלך. כבר במצרים הוא אמר לו שהציווי בא ממנו, אומר אור החיים הקדוש, כאן ייחד משה למלכות ישראל ואהרון כהן. פה הוא כבר בא ליצור הפרדה. אמנם אמרתי ויצווים אל בני ישראל, שניכם תצוו אותם. פה אבל אני כבר יוצר חלוקה. אהרון עכשיו יקבל את המלכות בלבד, מבלי, את הכהונה בלבד, מבלי כושר הנהגה לעם. אהרון מכאן ואילך אנחנו כבר לא רואים אותו מנהיג את העם. רק כאשר משה נעלם, פתאום העם נקהלים על אהרון. אבל אהרון כבר הניח את שבט המושלים בידו של משה בלבד. ומרגע זה משה רבנו מתחיל להיות המנהיג העצמאי בלבד. מובן, נעשתה כאן חלוקת תפקידים. ועובר, כאן ייחד משה למלכות ישראל ואהרון כהן, ואולי, כי לזה נתקווה מה שאמר הכתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ממלכת, חוזר אל משה, כהנים, אהרון ובניו, וגוי קדוש, אלו הלוויים. אומר, פה תראה את כל החלוקה. ממלכת כהנים וגוי קדוש, ממלכת זה מלכות, זה משה, כהנים זה אהרון, וגוי קדוש, אלו הלוויים שהם נחשבים מקודשים, כן, והם נחשבים מקודשים יותר משאר העם, הלוויים. ואולי שירמוז באומרו תצווה על דרך אומרם, כי כל תלמיד חכם יש לו ניצוץ מנשמת משה. שומעים? אז אנחנו אומרים, כל תלמיד חכם יש לו ניצוץ מנשמת משה. מאיפה לומדים? ולזה רבותינו זל היו קוראים זה לזה משה. אין לנו חכם תלמודי או חכם במשנה שקוראים לו משה. אין חכם. לא מופיע, לא היו קוראים בשם הזה. באמת, יש שמות שהיו קוראים בהם, יש שמות שלא היו קוראים בהם, יש שמות שיש חכמים שרואים אותם נפוצים, יש שמות שלא היו נפוצים. משה לא מופיע כלל, אבל אתה רואה שזה הופיע ככינוי. הגמרא מביאה הרבה פעמים, כשהיו רוצים, חכם היה אומר איזה דבר שמועה יפה, או היה אומר דבר תמועה, היה אומר לו, מוישה שפירקה אמרת, או בתמיהה, או לפעמים בסימן קריאה, משה שפירקה אמרת, מה זה משה? השם שלו זה לא משה, אלא מה? כל תלמיד חכם יש בו ניצוץ בנשמת משה, לכן הוא מכנה אותו בשם משה. כי הוא זה המדבר בבחינת הנפש הלומדת תורה. אתם שומעים? למה הוא קורא משה? כי הוא זה המדבר בבחינת הנפש הלומדת תורה. דיינו, מאיפה זה יוצא? מהנפש העוסקת בתורה. וזה מאיפה בא? ממשה רבינו. כמו שכל תלמיד חכם יש בו ניצוץ של משה. וזה מה שהוא אומר, ואתה תצווה. על דרך אומרו, כי מלאכיו יצווה לך. מה זה מלאכיו יצווה לך? דרך הצינור של משה, התלמיד חכם מקבל. יפה. מה זה יצווה לך? מה זה? לא נברא כל העולם כולו, אלא לצוות לזה. לתלמיד חכם. מה פירוש? כל העולם חי וקיים, בזכות התלמיד הרבה. ומה פירוש צוות? מה עוסק בתורה? צוות, מה פירוש? חברותה? חברותה. מה זה צוות אוויר? מה זה צוות? כמה, נכון? מה זה שמנו בצוותא? זה לא שם של תיאטרון. צוותא, זה הכוונה יחד, נכון?
זה לא נברא כל העולם כולו, אלא לצוות לזה. יש כאלה גורסים בטעות, אלא לצוות לזה. זה טעות. לצוות לזה. דהיינו, כל העולם, כמו שהרמב"ם מעריך לבאר, נברא לצורך התלמיד חכם. כל מה שנברא בעולם, זה נברא לצורך האדם השלם, שיעבוד את השם במלוא דרגתו. ולכן, זה מטרת בריאת העולם, זה המטרה שהיפנים מפתחים מטוסים ופלאפונים ורכבים, וכל מה שאתה רואה בעולם, הכל נברא בשביל ישראל, ובשביל עובדי השם שנמצאים בעם ישראל. זה המטרה של כל בריאת העולם. כמו שהרמב״ם אומר, שלפעמים תראה בן אדם בונה מגדל גבוה, ענק, זה הכל בשביל שפעם אחת יעבור שם תלמיד חכם, ירד גשם, הוא ירצה להסתתר מהמטר, הוא יהיה מתחת לאותה שכחה, ואחרי שהוא ככה ינצל שם, זה יוכל ללכת אחרי זה לדרכו. לצורך זה נבנה כל המגדל הענק הזה. כל התאומים נבנה לצורך זה. אחרי שהתלמיד חכם כבר הלך, כבר לא צריך אותם. יכולים לבוא שתי מטוסים ולהפיל אותם, אין מה לעשות איתם. כך אומר הרמב״ם, אומר הרמב״ם, תדע לך שאם בן אדם בונה איזה מגדל אדיר, רק בשביל איזה שתלמיד חכם שפעם יענה מזה. זה באמת, שם נותן לנו איזושהי השגה, איזשהו מושג, מהי מטרת הבריאה, מהי תכלית הבריאה. כי זה מנוגד למה שבן אדם רואה. בן אדם רואה איזשהו עשיר, אני יודע מה, אחד בעל שם עולמי, אז הוא בטוח שזה קובע דברים בעולם, הוא בטוח שזה המרכז, הוא בטוח זה, אני יודע מה. וורן בפט, או אני יודע מה, ביל גייטס, או איזשהו, כל איזה עשיר אחר, אומר מה זה, זה חצי מהעולם שלו, הוא נראה לו מרכזי, ובגלל שהוא הולך ברחוב ברבי עקיבא, הוא רואה שם איזה אברך כזה ככה, זקן מדובלל, ככה איזה רץ במהירות לכולל, אומר בואו נשמע, מה זה הבן אדם הזה, מה זה, מה, הוא סתם בזה את הזמן שלו, הוא לא יודע שכל העולם כולו, כל מה שהבן אדם הוא עובד, זה בשביל האברך הזה. שהבן אדם הזה יוכל לשבת ללמוד במנוחה, שהבן אדם הזה ימסור את עצמו לתורה. זה בעל בן אדם שבאמת במסירות נפש. כל העולם נברא לצוות איזה. זאת אומרת, הוא בכלל מה שנקרא, יש בסרט ניצבים, הוא ניצב בסרט. הוא זה השחקן הראשי. הוא רק ניצב פה, בשביל התפאורה הביא אותו. הוא בכלל מהבימוי, הוא בכלל לא, תבין, הוא בכלל לא מהסרט. וזה בכלל שינוי בתפיסה של האדם. כי התפיסה של האדם היא מתפעלת מחיצוניות. התפיסה של האדם מתפעלת מרושם, הרי זה בעצם גם שיטת היצר, כי הרי מה שיטת היצר? זה תמיד הרי לפאר את העבירה מבחינה חיצונית, להראות לבן אדם כאילו זה דבר ורוד, זה דבר טעים, זה דבר מתוק, זה הרי בתפאורה יצר רע חזק, זה הרי בזה הוא עובד על האדם, בתפאורה ובדמיון. זאת אומרת, מה שהוא לא מצליח להראות לך שזה יפה, אז הוא עכשיו מתחיל לעבוד על הדמיון שלך, להגיד לך, אתה יודע איזה תענוג זה, אתה יודע איזה טעים זה, אתה יודע מה, זה הרי כל הדרך של היצר הרע זה על ידי הניפוח של של התיאוריה של האדם, של כל החושים שלו שרק מתארים את ההנאה העתידית שתהיה לו אם הוא יגיע לעבירה. זה הרי שיטת היצר הרע. אבל האדם ההוא השקט, זה שיושב לו שם ספום באהולו, זה מזה בן אדם יצר הרע לא מתרגם, והבן אדם תמיד לא מתפעל מזה, מה גר לו שם באיזושהי דירה, אני יודע מה, מטה ליפול, מזה הוא לא מתפעל. מה התורה אומרת, דע לך, כל העולם כולו הוא רק בשביל לצוות לזה, הוא העיקר פה. אני לא מתפעל על הבגד, בגד בגד בוגד לתוגד. יש כפסוק שאומר בגד בוגדים בגדו. כן, אוקיי. זה פסוק, כן. יש גם בלשון הקודש בגד קשור לבגידה וגם מעיל קשור למעילה. יש איזה קשר בין הדברים, אבל לא נעסוק בזה עכשיו. אומר האור חיים הקדוש, והוא אומרו ואתה תצווה על דרך אומרו כי מלאכיו יצווה לך. מה זה מלאכיו יצווה לך? כמו יצוות את המלאכים, הוא יצוות לך. שומע מזרחי, מה זה מלאכיו יצווה לך? הוא יצמיד לך את המלאכים שיהיו לך לצוותה, ילוו אותך. שומרים, ליווי לאיש ישראל הנכבדים. וכבר ידעת כי אין חשיבות אלא באמצעות עסק התורה. ראינו מה זה חשוב, איך אפשר להיות חשוב? רק על ידי עסק התורה, אי אפשר לרכוש חשיבות בדרך אחרת. ובחר השם לרמוז רמז זה במצוות שמן, כי הוא בחינת התורה שהוא אור העולם. והיום בפסוק שאחרי זה. לפי הפירוש הזה הוא אומר ככה, ואתה תצווהם את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. מה פירוש תצווק? אומר לבני ישראל, ואתה, כל תלמיד חכם הוא מבחינת משה. כמו שהסברנו, כל תלמיד חכם, יש לו איזשהו ניצוץ עם משה רבינו. ואתה תצווה אל בני ישראל. מה פירוש? אתה משה רבינו כביכול מתלווה ונהיה בבחינת צוות לכל תלמיד חכם. מתלווה ונהיה צוות לכל תלמיד חכם. יש ניצוץ ממך בכל תלמיד חכם שעוסק בתורה. אומר, למה הזכיר את זה דווקא פה? למה לא הזכיר את זה, אני יודע מה, בעשיית המנורה, או בעשיית הארון, או בכל דבר אחר?
כיוון שחזל אומרים שמי, שהשמן מרמז לחוכמת התורה. הרואה שמן בחלום, מזרחי, למה יצפה? מזרחי, הרואה שמן בחלום, ברור זה ברכה, יצפה עם אור תורה. ככה גמרת הגמרא. שמן למאור. ובאמת כל הדרשה שפה המקובלים דורשים על הפסוקים האלה, זה הכל על אור התורה. מה זה כתוב שמן ואור, הכל. ולכן תשימו לב שכתוב שמן זית זך. כי במנורה צריך שמן זית זך. מה זה מנורה? זה בא לרמז על אור התורה. אור התורה, שם אי אפשר שהתורה תהיה עם סיגים, מעורבת עם פסולת, מעורבת עם חוכמות חיצוניות. זה צריך להיות שמן זית זך קטית למאור, להעלות נר תמיד. אתה רוצה שהנר יהיה תמיד? אתה רוצה שהאור הזה ימשיך הלאה? אתה צריך שזה יהיה קטית. זך, טהור. אלישה בן אבויה, זה לא היה זך. ובסופו של דבר זה נתן את אותותיו. כשהוא גדל, ראינו שיצל תרבות רעה. למה? זה לא היה זך. המטרה בראשונה, כשאבא שלו הכניס אותו ללמוד תורה, מה הייתה? ראה את החכמים יושבים לומדים אש מסביבם. או, כזה אש הם מוציאים? גם בלי גפרורים הם עושים אש. אני גם רוצה שיהיה לי בן כזה. זה לא התחיל בקדושה. גם הוא עצמו, כשהיה לומד, כתוב שהיה ספרי מינים נושרים מחקו. אז עוד פעם, זה לא היה זך. כשזה לא זך, אז זה לא תמיד. כשזה זך, אז זה לעלות נר תמיד. אם זה זך, אז זה נשאר לדורי דורות. ויש לכם באמת הרבה מקומות, מוסדות חינוך, שהם בשום אופן לא מוכנים לקבל כסף שהוא אין מקורות טהור. הם לא מוכנים, דוגמה, סאטמר, לא מוכנים בשום אופן לקבל כסף מהמדינה. גם אם תנו להם כסף, הם לא מוכנים. לא רוצים לקבל. למה? הם אומרים, אנחנו רוצים כסף רק על ידי אנשים ששומרים מצוות, שעשו את כספם בקדושה. זה רבי עמוס בנתניה, באו לפני 3-4 שנים, מוכה בנתניה, הוא לא סכום של כסף, אנחנו אתם שוברת לו ליגה. הרב יברך אותנו שלא נרד ליגה. כן, קרה להם את הצ'ק שהמחתה שלו, אתה יודע מה אני יכול לעשות בישיבה פה, זה ישיבה שלא מקבלת שקל מהמדינה. אני לא יודע, הייתי אצל פעם, זה נראה שם, זה כמו חיר במקום שיושב שם. והיה לילדים שם שפשוט שיקמו אותו. כן, כן. יופתעתי, פעם הלכתי לשם. מה קרה להם צ'ק? זה היה כמה מאוד אלפי דולרים שם. ירדו ליגה. פעם הילדה שלי היה לה פצעים בפה, ואמרו לי שיש שם עז, יש שם עזים אצל רבי עמוס. הלכתי לשם, אמרו לי שהמשרד הבריאות, אני יודע מה, סגרו לזה. זה לא מזמן, השנה אחורה. לא, שנתיים או שלוש, משהו כזה. אור החיים הקדוש. הלאה. לפי זה בן אדם לומד תורה ויקחו אליך, תביא לי בדרך. אם אדם הולך לומד תורה בגלל שהוא נהנה מזה, זה לא תורה לשמה? לא, הוא הולך בגלל שהוא נהנה. לא, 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 ודאי שלא. ודאי שזה דרך התורה לשמה בדרגה הכי גבוהה. כתוב במה מה שאתה אומר מובא בהקדמה לעגלי טל. הוא אומר, אני רוצה לומר בזה דבר, להוציא מליבם של טועים. יש כאלה חושבים שמה זה תורה לשמה, זה אם הוא לא נהנה מהתורה והוא לומד את זה באמת לשם שמיים. הוא אומר, לא, זה טעות גמורה. הוא אומר, תורה לשמה זה הקדוש ברוך הוא רוצה שהבן אדם ישמח בלימודו, וזה לא מגרע מאומה. זה לא כמו מצווה, שבן אדם מקיים מצווה וגם נהנה ממנה, אנחנו אומרים זה מגרע בלשמה. בתורה זה הפוך, בתורה, ככל שאתה יותר נהנה מלימוד התורה, ככה אתה יותר עושה רצון השם, כי פיקודי השם ישרים, משמחי לב. והקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם ישמח בתורה, ועד רבה, שבן אדם לומד ושמח בתורה, וזה עושה נחת רוח יותר גדול לבורא יתברך. הוא אומר, זה לא כמו כל המצוות. כן, ויקחו אליך, טעם אומרו. בבקשה, כאן. ויקחו אליך, טעם אומרו, אליך יתבהר על דרך מה שאמרו במסכת שבת. וזה לשונה, מחוץ לפרוכת העדות. עדות היא לכל באי העולם שהשכינה שורה בישראל. מהי עדות? אמריו זה נר המערבי. כתוב שהמנורה זה היה בבחינת עדות שהשכינה שורה בישראל. איך אנחנו רואים במנורה עדות שהשכינה שורה בישראל? לא, במנורה, במנורה. נר המערבי... שהיה דולק בקביעות, היו שמים בו מעט שמן, והיה דולק בקביעות כל הזמן. היה בו נס. זה תלות ההתנהגות של העם. זה ברור, אבל נתקווה בתקופה של בית ראשון, הנר המערבי היה דולק כל הזמן. לא, וגם השלוש הקדים, השלוש להבות... הם היו נוטים, נכון, נכון. פעם אחת היו ממהים, כן?
היו ממלאים בו, כתוב שזה היה עדות, אבל הם לאחר מכן, כדי לא להראות את הנס, וזה בעצם גם מחלוקת בגמרא, זאת אומרת שהיו מטיבים את הנר, והיו מטיבים וכן שאים נר שמן מההדיות, כמו במזבח. מזבח הייתה אש יורדת משמיים, אבל עם כל זה היו שאים מביאים אש מההדיות כדי למעט בנס. שזה, יש בחינה של כבוד אלוקים מסתר דבר. כשדבר נעשה בנס באופן קבוע, אז זה כביכול, כביכול מוריד מכבוד שמיים. לכן כבוד אלוקים זה הסתר דבר. כשהדבר נעשה בהסתר, תמיד זה יותר כבוד שמיים. והנה אמרו זיכרונה לברכה, ליצני הדור היו מתלוצצים על משה לומר, אפשר שהשכינה שורה על מעשה ידיו של משה? הרי כי לא היו מצדיקים אפילו מישראל שתשרה שכינה במשכן. וכפי זה, הגם ששרתה שכינה ביום א' בניסן, עם כל זה אין זה סימן לתמידות שתקבע השכינה מקומה במשכן. דהיינו, אפילו שראו פעם אחת שהשכינה שורה פה, הם עדיין לא האמינו שבהכרח השכינה תהיה פה בתמידות. אבל בנס נר המערבי, ששם במשכן ראו כיצד הוא דולק באופן קבוע, עדות לכל באי העולם שהשכינה שורה בישראל. פה כבר כולם רואים, הנה השכינה שורה פה באופן קבוע, זה לא משהו חד פעמים. אומר אור חיים הקדוש, והוא מה אמר השם ויקחו אליך, פירוש אליך נוגע הדבר, כי בזה תתחזק נבואתך, שיקירו ויצדיקו נבואתך שהשכינה תשרה בתוכם. הרי אתה משה בת אבא אמרת ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אמרו מה אפשר בקרשים האלה שמשה יעשה פה תשרה שכינה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תביא שמן, והשמן הזה תדליקו בו את המנורה, והמנורה שם יש את הנר המערבי, והנר המערבי יהיה בחינת אות לכל העמים ולכל עם ישראל שהשכינה שורה בעם ישראל, ואז הם ידעו שמה שאמרתי לך אמת לאמיתה, השכינה שורה בישראל, מה שאמרת ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם אמת לאמיתה, מי מעיד? המנורה מעידה. לכן כתוב יקחו אליך, אליך דהיינו זה כמו לטובתך, להנאתך, כמו לך לך. כמו שהסברנו מה הכוונה לטובתך, להנאתך, גם פה זה לטובתך, להנאתך, משה, שעל ידי זה יאמינו בך, שמה שאמרת הוא אמת. שיקירו ויצדיקו נבואתך, שהשכינה תשרה בתוכם, כשיראו נס שיעשה בשמן המנורה, ואולי כי לזה נתכוון באומרו, ואתה תצווה, לומר שלא יחוש, שלא יאמנו דבריו, להיות הדבר תמוח שידור אל עליון בתחתונים, וכמו שכן היה, ואם תאמר מניין יצדיקו, ויקחו אליך. פירוש, בדבר זה יש לך חיזוק והצדקת הדברים כנזכר. הוא אומר מה זה ואתה תצווה שלא יחשוש מי יאמין לי שהקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו פה בתוך ארבע עמות של המשכן בין קרשים וזהב ואורות פה הקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו מי יאמין לי אומר לו ואתה תצווה אל תדאג מניין יצדיקו אתה דואג מי אמר שהם יאמינו לי אומר לו ויקחו אליך שמן זית זך ברגע שאתה תשים את שמן המנורה, ועל ידי זה ידלוק הנר המערבי, ויראו שהוא דולק בקביעות ובתמידות באופן ניסי, פה הם יאמינו לך, זה לא ייתכן אלא אם כן השכינה שורה כאן. לא ייתכן זה ידלק באופן עצמאי, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא נמצא פה. ועל ידי זה אומר לו, אל תחשוש לצוות. אין לך מה לחשוש לצוות, הם לא יפקפקו בדבריך, השמן זית זך הזה המנורה שדולקת, היא תוכח כדבריך. ובדרך רמז התבאר הכתוב על דרך מאמר. הוא בא בספר זוהר חדש. כי ארבע גלויות של ישראל, כל אחד מהם נגאלו ממנו בזכות אחד. גלות הראשון נגאלו בזכות אברהם אבינו עליו השלום. הגלות הראשונה הייתה גאולה בזכות אברהם אבינו. גלות שנייה נגאלו בזכות יצחק. גלות שלישית בזכות יעקב. והרביעי תלוי בזכות משה. דהיינו הגלות העתידה תלויה ועומדת בזכות משה רבינו. כן, שאנחנו עדיין מצפים לה. בית המקדש כמה זמן נכון הזכרנו אתמול שהבית המקדש ראשון 410 הבית המקדש שני 420 וזה ראשי תיבות קטית אומר אהרן חיים הקדוש והנה בוא ותראה ולזה נתארך הגלות תראו זה דבר נפלא עכשיו אומר אהרן חיים הקדוש זה אהרן חיים מאוד מאוד מפורסם מה שהוא אומר כאן ולזה נתארך הגלות כי כל עוד שאין עוסקים בתורה ובמצוות אין משה חפץ יגאול עם בטלנים מן התורה זה אחד המשפטים הכי מפורסמים של אור החיים הקדוש כל עוד שעם ישראל לא עוסקים בתורה ובמצוות הגלות מתארכת כי אין משה חפץ יגאול עם בטלנים מן התורה הרי הגלות הרביעית מי גואל? משה רבינו כמו שכתוב בחז"ל גואל ראשון הוא
גואל האחרון, נכון? כך חז"ל אומרים, גואל ראשון וגואל אחרון. מי שגאל אותנו ממצרים זה משה רבינו, בזכות אברהם, כן? אבל מי שגאל אותנו בפועל זה משה, ומשה רבינו גם יהיה. כן, מה שהיה הוא שיהיה. מה זה ראשי תיבות מה שהיה הוא? משה. נכון? זה הרמז, מה שהיה הוא שיהיה, זה לא רק שיר. מה שהיה הוא שיהיה זה משה רבינו שהיה הוא זה שיהיה, ראשי תיבות משה. הוא יגלנו שני, נכון, וישמיענו ברחמה וכו'. אז הוא אומר, בוא ותראה, הגאולה היא בזכות משה, צריך שאנחנו נהיה בבחינת משה. מה היא בחינת משה? זה תורה. תורה. משה רבנו אומר, יש תורה, אני בא לגאול. עם בטלנים מן התורה, מה יש לי לעשות איתם? מה יש לי לעשות איתם? אני אראה להם כדורגל, מה יש לי לעשות איתם? הוא לא רוצה לגאול אותם. אבל גם הוא הופך, הוא גם יורד מהמנהיגות שלו ברגע שהם בטלנים ולא עוסקים בתורה. כן, אבל עכשיו מדברים כבר במצב שמשה רבינו נשמתו עדן, והוא עכשיו מחכה לשלב שבו יוכל לגאול את עם ישראל. אבל הוא רוצה שיהיה עסק התורה כדי שיוכל לגאול אותם. בלי זה, הוא אומר, אני לא אגאל עם בטלנים. הוא כבר לגאול אותם ברגע שהם עוסקים בתורה. ברגע שהם... הם עוסקים בתורה, הופך להיות, הוא יורד מהזה שלו. למה כתוב הקדוש ברוך הוא אמר לו רד? זה כשמשה רבינו בעולם הזה. כשמשה רבינו בעולם הזה, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, כל גדולה שנתתי לך לא ניתנה אלא בשבילם. אבל משה רבינו כבר בעולם האמת, במציאות שם, המציאות שלו כבר קבועה, אתה מבין? בעולם הזה זה לך רד כי שפט עמך, כמו שאתה אומר. הרגע, כבוד הרב, למשל, אומרים, כל מה שהבן אדם מדבר שלא קיים, כל הזמן הוא מצער. נכון. שכינה בצער. של הבן הוא מקפיד עלינו יותר מצער זה ברוך הוא? מה זאת אומרת מקפיד עלינו? משה רבינו רוצה... הוא מקפיד עלינו. הוא תמיד בצער. נכון. צער ובחיות. נכון. מצד שני, משה רבינו אומר, כל הזמן שעם ישראל לא עוסקים בתורה, לא תהיה גאולה. זה לא מנוגד, אין בזה ניגוד למה שהשם אומר, כי זה גם מה שהשם אומר. קדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לגאול את עם ישראל, אבל הם צריכים זכויות. בלי זכויות אי אפשר להיגאל. צריך תיקון, הרי מתי תהיה הגאולה? כשנגיע לתיקון, ואיך מתבצע התיקון? על ידי עסק התורה. הזכרנו את זה פה בשבת, בשיחה שדיברנו כאן בערב שבת, שעל ידי עסק התורה אפשר לתקן את כל מה שאדם פגם בנפשו. זאת אומרת, כתוב בספרים הקדושים שהדרך שבן אדם מתעכב, זה על ידי שקיים תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות זה הדרך שהנשמה לא צריכה יותר להתגלגל. אבל כתוב בספרים הקדושים שלכאורה כל בן אדם מישראל לא יכול לקיים את כל התרי"ג מצוות. אם הוא כהן, יש מצוות של לוויים, הוא לוי, יש מצוות של ישראל, אם הוא ישראל, יש מצוות שהם של, ל, ל, לא ייתכן שיגיע אליהן, כמו פדיון הבן, אם אין לו בן ראשון, לגרש את אשתו, יש מצוות ששייכים לבית המקדש, וכן הלאה. אז איך הוא יכול לקיים אותם? כתוב על ידי התורה. שבאדם עוסק בתורה, על ידי זה שהוא לומד את כל אותם סוגיות, כביכול קיים את אותם מצוות. כל מי שעוסק בתורת עולה, כאילו יקריב עולה, עוסק בתורת חטאת, כאילו יקריב חטאת. לכן התורה היא רפואה לכל. זה לא כמו המצוות, שכל מצווה היא כנגד עבר וגיד בגופו של האדם. רמח איברים שעשה גידים, אז יש רמח ושעשה, כמה זה ביחד? תרי"ג, נכון? והתורה והמצוות, הם עשה ולא תעשה, ביחד כל אחד מתקן עבר אחר. אבל התורה, רפאות היא לשעריך ושיקוי לעצמותיך וכו', ואהבתת ישגה תמיד. התורה היא רפואה להכל. על ידי התורה, לעסק התורה אפשר לתקן את הכל. אז זה מה שהוא אומר לנו כאן. אין משה רבינו חווה דיגול עם בטלנים מן התורה, כי רק על ידי התורה אפשר להגיע לתיקון. וזהו שרמז הכתוב כאן באומרו, ואתה תצווה את בני ישראל על דרך כי מלאכיו יצווה. כמו שאמרנו קודם, אתה תהיה בבחינת צוות לעם ישראל, כדי לגאול אותם. או על דרך אומרם זל, אין צו אלא מלכות, כי הוא כמו צו מלכותי. מי מצווה? מי נותן צו? רק מלך. כי הוא ימלוך עלינו לעתיד, לכן אתה תצווה, אתה בעתיד, אתה תמלוך על עם ישראל, אתה תגאל אותם. ותנאי הוא הדבר שיעסקו ישראל בתורה, אבל מה צריך בשביל זה? צריך לימוד תורה. ולכן עכשיו תבין את המשך הפסוק. אתה תצווה, אתה בעתיד תצווה, אומר אורחיים הקדוש, שני פירושים. או מלשון צרת תתלווה אליהם לגאול אותם, או מלשון מלך תמלוך עליהם, כי המצווה תמיד הוא מלך. אבל זה בתנאי, ויקחו אליך שמן זית זך. מה זה שמן זית זך? זה התורה הקדושה. זו ירמוז אל התורה שנמשלה לשמן. מה השמן מאיר לעולם, כך התורה מאירה לעולם. והן דברי הזוהר שכתבנו בסמוך, ודקדק לומר זך שצריכים לעסוק בתורה לשמה בלי שמרים.
מה זה שמרים של השמן? כלומר כמו משקעים. זה מה שנקרא הפסולת של השמן. מה זה הפסולת של השמן? שהם לקנטר חס ושלום. אדם שלומד תורה כדי לקנטר, היה לו כדי לבוא, להקשת כל מיני קושיות, כדי להראות שכביכול יש דברים תמוהים בתורה וכדומה, זה נקרא לומד תורה לקנטר. או להתגדל, שזה פחות גרוע, אבל זה גם לא המטרה העיקרית, זה גם פוגם בלשמה. מה זה לשמה? לשמה שהוא לומד לעשות נחת רוח ליוצרו, זה לשמה. או הכוונה לקיים על מנת ללמוד ולקיים לשמור לעשות, זה הכוונה לשמה. שיגיע על ידי לימוד התורה לקיום המצוות. מי שלומד לקנטר זה הכי גרוע, כי הוא לומד בעצם לנגח את התורה. מי שלומד להתגדל זה גם גרוע, אבל לא כל כך גרוע, כי על זה נאמר מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. על הלקנטר לא נאמר מתוך שלא, לקנטר הכוונה להתגדל. להתגדל הכוונה לרכוש לו שם, לקבל משכורת, תבין, לעזור משהו כדי שהוא יוכל להתגאות. זה כתוב בהתחלה שבנה מלמד כך. למה? כי מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, אבל שלא יישאר בעל שלא לשמה, אתה מבין? שיגיע למצב שבו הוא לומד תורה כדי לעשות נחת רוח להשם יתברך. אלה הם שמריה, זה הבחינה של השמרים. יש בן אדם שלומד תורה לשמה. מה זה לשמה? זה ראשי תיבות לשם ממון הרבה. אתה מבין? הוא לא מסתפק במעט כסף. יש יש אתם יודעים, יש אצל אשכנזים אומרים לומד תורה לשמו. לשמו, ככה הם אומרים את זה. אז אומרים ככה שהבחור לפני החתונה הוא לומד תורה לשמה. מה זה לשמה? זה לשם הקלה. זה שיקבל שידוך טוב, אז הוא לומד תורה לשמה. שיגידו שהוא לומד טוב, אז ייתנו לו זיווג הגון. ואחרי החתונה הוא לומד תורה לשמוי. לשמוי הכוונה לשם חמיב. כאילו חמיש עוד איפה היית בזה, זה הוא אומר, צריך להגיד לו, הייתי בכולל, הייתי בזה, אז זה כבר תורה לשמו. זה כבר לא לשמה, כבר קלה יש לו. זה רק כבר לשם חמיב. כן. ואמר עוד, קטית, מה פירוש קטית? שצריכים לעסוק בתורה ולחטט גופם וכוחם. על דרך אומרו, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. וכבר כתבתי עניין זה בחפצי, בעניין המיימינים בה, יאויין שם. מה זה קטית למאור? אנחנו נמשיך על אותו כיוון, שהתורה, נמשלה השמן נמשל לתורה, מרומזת בשמן, והיא צריכה להיות מבחינת זר, מבלי שמרים, שלא לקנטר ושלא להתגדל, וצריך שיהיה קטית. כן, מה זה הקטית? הוא אומר, הקטית משמעותו שצריך לחטט גופם וכוחם. לא לומדים תורה מתוך הרווחה ותענוג, בן אדם שוכב לו ככה על כיסא נוח, עם כוס מילקשייק וככה עם, יודע מה, עם איזה דף גמרה על הרגליים, ותוך כדי שהוא משתזף ככה מעיין מדי פעם. לימוד תורה, עיקר מצוות לימוד התורה זה שבן אדם לומד תורה במסירות. תורה שעלמדתי באף, היא שעמדה לי. זה מה שכתוב, אף תורתי. אף חוכמתי שעמדה לי, תורה שלמדתי באף. הכוונה, מה זה באף? הכוונה על ידי מאמץ, על ידי מסירות נפש. ככל שבן אדם לומד תורה על ידי מסירות נפש גדולה יותר, כך אם כן המעלות שהוא מגיע הן גדולות יותר. הרב עובדיה יוסף שמעתי אותו פעם אומר בדרשה שהוא עד 30 שנה אחרי החתונה לא קנה דירה. אתה מבין? 30 שנה אחרי החתונה, הוא אומר, ועברו מגוי אל גוי, ממלכה אל עם אחר. לא זאת אומרת, זה פסוק שם שהם נדדו מדירה לדירה, מדירה לדירה. פשוט יודע, פעם היה לו עניות נוראה, הם היו ישנים בתוך חדר אחד, הוא עם כל הילדים, היה לו איזה פינה יושב שם ולומד. אתם מבינים? זה בן אדם שלומד מתוך הדוחק, בן אדם שלומד מתוך צער, מגיע למעלות עצומות. הרב אלישיב אותו דבר. כל גדולי ישראל של הדורות הקודמים, כולם למדו תורה, לא תראה, לא מתוך הרווחה, לא באוניברסיטה. הם למדו תורה מתוך שקטטו עצמם. אז לא היו דירות, כולם מנגרים בלעדה. ואכן גם אז הגיעו למעלות הרבה יותר גבוהות מאשר היום. כי היום מחפשים את הנוחות, היום רוצים מה שנוח לי. היום הבחור, אם אין לו בישיבה מזגן בחדר, זה לא מתאים לו, אתה מבין? לעזור לי שהשבעה, נדשעה, כן. למה אתה להגיע לחזון, נסלח לבית של רבר אליהם שטיינמן. הרב עובדיה יוסף היה גם בחצר של פורת יוסף בירושלים בחדר אחר. נכון. זה היה קודש שם. נכון. שהיו גרים בקודש. תראה, אני אומר לך לבית של הרב שטיינמן, אתה תראה מקרר שלפני 30 שנה. המקררים אמקורים, הידית הזאת, אתה תראה. כן. זה היום מתחיל לחזור, אתה אומר. יש חנויות בנברא כאלה, יש חנויות בנברא שנשמעות כאילו שהמדרכות לפני 30 שנה. תבוא, יש את... תראות את זה גם. אתה נכנס בפנים, הרי של... זה כבר לא כל כך. תבוא, תבוא. תבוא גם אצלי ליד הבית, יש.
מקולת של שני זקנים מול הבית ספר, אתה מכיר? זה שמה בדיוק, איפה שזה, גולדשטיין שמה. זה תראה, אתה רואה, זה כמו האנשים עם המקולת, ביחד, אתה מבין? זה כמו מלפני 40 שנה. אם יצלמו אותם היום בשחור לבן, אתה תהיה בטוח, זה סרט של לפני 40 שנה. אתה מבין? הם עובדים בקצב שלהם, הוא עושה לך את החשבון עם העת, לוקח לך מה לקחת, רושם לך, לכן הם גם תפקדים, כי בן אדם זה לא נותן לסכר שלו להסתייד. הוא מפעיל אותו, אתה מבין? עושה חשבון, לא, תביא לו מחשב וזה, לא בשבילו. אתה מבין כמה זה וזה, רושם לך וזה, עם הכרטסת, עם הכל, אתה מבין? תגיד לו מחשב, סיבכת אותו. אז... זה בעצם מקולת מפעילה אותה דבר. כן, אני אומר לך, תראה, אני זוכר שהיינו ילדים, אתה זוכר מקולת עם השיש מלמעלה על המקרר, שאתה רואה את הזה הזכוכית ככה, שאתה רואה בפנים את הלבן וזה, זה ככה עד היום. הגולה צריכה להיות על ידי משה. אה? כן, הגולה עתידה. גם בפתיחת אליהו, אתה רואה שם, יקום בעיה לעמנה. משה רבנו. שכנע הפעד, שם שכנע הפעד, שם הוא אומר, למשל רבנו, יקום בעיה לעמנה. כן, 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 במשמעות של כמעט, אתה אומר, יפה. אז אומר אור החיים הקדוש, אז הנה בואו תראה, זה מה שאמרנו, שהיום במציאות שלנו, נכון, משה רבינו, אמת, תראה במציאות שלנו היום, שהכל זה בעצם מחפשים את הנוחות, כיוון שמחפשים את הנוחות ממילא גם, אז לא מוכנים להשקיע מאמץ, לא מוכנים להתאמץ, כל דבר קשה לו, הילד פתאום אין לו כוח, או זה, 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 זה קצת דורש ממנו מאמץ, זה חלק מהפינוק שהיום מפנקים את הילדים. אומר לו, תורה צריכה להיות קטית, לחטט גופם וכוחם. ואומרו למאור, תתפרש גם כן כפי דרכנו. כי בזמן הגלות נחשך מאור הלבנה שנקראת המאור הקטן, ונפרד אלוף ממנה, ושפחה תירש גבירתה. תראו של דבר, הכוח של הרוחניות נחלש, וכוח הסתרה אחרה, כוח כוחות הטומאה בבריאה התחזקו, זה כוח הטומאה שיש היום, ונפרד אלוף ממנה, אלוף הכוונה בורא עולם, השכינה, ושפחת ירש גבירתה, זה ביטוי תמיד מופיע בספרים הקדושים, על התחזקות כוח הסתרה אחרה על חשבון כוח הקדושה, כי כשכוח הסתרה אחרה מתחזק, הוא בעצם יונק מכוחות הקדושה, אותם מקומות שכוח הקדושה היה אמור להשפיע עליהם, כשאין את כוח הקדושה, אז כוח הסתרה אחרה הוא המתגבר, והוא זה שכביכול בא ויונק את מה שהקדושה הייתה צריכה לנות. זה שרה אמרה לה, אמרה שדך. את בין אמה, לא יירש בין אמה, זה נכון. אז הוא אומר, ולזה יצב, כי יכוון בשמן זית להאיר למאור, וליחדו במכון. גם יכוון אל המאור הגדול, כי כבר ידעת מאמרם זל בפסוק, ושב השם ממה שלא אמר והשיב, גם מאמרם זל בפסוק להבוא בעיר והבן. פה הוא מדבר על זה שהגמרא אומרת ש... ושב השם את שבותך, למה לא והשיב השם את שבותך? אומרים חז"ל, כביכול עמו אנוכי בצרה, כביכול הקדוש ברוך הוא בגלות עמנו, לכן ושב השם את שבותך, שהוא ישיב את שבותך הוא עצמו ושב, ולא והשיב את שבותך אלא הוא ישוב, הוא בעצמו, או לא אבוא בעיר, אומרים חז"ל, מה זה ולא אבוא בעיר? איני נכנס בירושלים של מעלה עד שעם ישראל יכנסו בירושלים של מטה, עד שתבוא הגאולה. הנה אתה רואה שכביכול הקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא בגלות. זה מה שהוא אומר למאור. מה הפירוש למאור? זה המאור הגדול, שהמאור הגדול שעל ידי עסק התורה השמן יהיה למאור. מה זה המאור? שהקדוש ברוך הוא, שהוא בבחינת השכינה, שהיא בבחינת המאור הגדול, תשוב להאיר. למה? כי כל עוד שהעם בגלות, כביכול גם השכינה לא מאירה. כביכול גם הקדוש ברוך הוא, כביכול, לא שייך בו חיסרון, אבל כביכול נחשך אורו, כי הוא רוצה להשפיע, אור זה משמעותו שפע, הוא רוצה להשפיע ואין כלים, אז הקדוש ברוך הוא כביכול גם הוא נחלה אורו. ואומרו להעלות עולה תמיד, ותמיד זה אין לו שיעור, ולא תשוב לדאבה עוד, והיה לה השם לאור עולם. מה זה להעלות נר תמיד? אומר תמיד זה ללא גבול, תמיד זה לעולם, זה לנצח. זה בדיוק מתאים למה שהסברנו קודם, שעכשיו על מה הוא מדבר, על הגאולה העתידה שתהיה על ידי משה רבינו, וזה יהיה כאשר הקדוש ברוך הוא שהוא השכינה, שעכשיו כביכול הוחשך אורה, היא תאיר. הוא אומר לך, כמה זה אני תאיר? זה כבר יהיה תמיד, כי אחרי הגאולה העתידה אין גלויות יותר, זה גמרנו, זה לנצח נצחים. אז הלעלות נר הזה יהיה באופן של נצח, של תמיד, אין לו שיעור.
ואולי שכיוון עוד לומר למאור להעלות נר תמיד, כי המאור הגדול הוא יעלה הנר תמיד. על דרך אומרו נשבע השם אם אתן את דגנך והיית רק למעלה. מה זה שאין למאור להעלות נר תמיד? מי זה יעלה נר תמיד? זה המאור עצמו. מי זה המאור? זה השם יתברך, זה השכינה הקדושה. היא זאת שתעלה את הנר התמיד, כי נשבע השם אם אתן עוד את דגנך. דהיינו משמעות הדברים היא שמכוח אותו המאור העליון יש את ההבטחה שזה יהיה תמיד. הקדוש ברוך הוא מבטיח שלא יוסיפו לדאבה עוד. אמן ואמן. תודה רבה.